מחפשים תשובה, הוא בטוח בעצמו, זאת אומרת שאת שומעת את הדברים שהוא אומר, הוא מרגיש שמישהו שיש לו דרך שהוא יכול בכל זאת. בואי לאמא. היום אנחנו רואים שההצעות האלה היו אופטימיות מדי, ככה אנחנו רואים בדיעבד. עכשיו הייתה להכיר לב לבית יותר סוג של טייקונים, טייקון בנפילה. הוא אומר שהוא אופטימי ושהוא חושב שהוא יצליח לעשות את זה. אני חושבת שהשבועות הקרובים יוכיחו אם אכן יש להבטחה הזאת כיסוי, בימים הקרובים המנהלים של אפריקה ישראל וגם לב לבית בעצמו ייפגשו עם כל מנהלי בתי ההשקעות הגדולים, חברות הביטוח ומנכ"לי הבנקים בניסיון להגיע איתם להסדר החוב. השאלה הגדולה היא אם אכן יגיעו להסדר החוב הזה, ויש סיכוי שיגיעו, אבל השאלה היא גם באיזה מחיר. מה זה מחיר בין מנכ"לי הבנקים ומנכ"לי בתי ההשקעות? כל הכבוד! עלית מאוד יפה את המדרגה, מאוד יפה. תביאו את כסף מהבית, אלה יכולים להיות בהחלט סוג התנאים שיגידו ללב לבית. תגידי שלום. נועה. קודם כל, נאמר שלב לבית זה במצב הבעייתי מכולם, מכיוון שלב לבית השקיע את רוב הכסף בנדל"ן. לא רק שהוא השקיע את רוב הכסף בנדל"ן, זה בעצם היה ענק שפתח את המכה הכי גדולה במדינה. בא לאמא? הוא השקיע גם הרבה כסף שלא היה לו, ההשקעות האלה היו ממונפות. איזה ילדה גדולה.